ה-F-16I הסופה, מטוס הקרב הטוב בעולם, אינו מבדיל בין יום ללילה. בפעם הראשונה מאפשר לנו חיל האוויר להתלוות לטיסות אימוני הסופה בלילה, וכך זה נראה מתא הטייס. מטיס את הסופה מפקד הטייסת, הוא והנווט שמאחוריו, מתרגלים תקיפת מטרות אויב בחושך מוחלט. המשמעות של זה טיסה נמוכה בלילה, תקיפה של מטרות שבעצם אנחנו מוצאים אותם בעזרת המקם שמותקן באווירון, ובעצם אנחנו מאמנים את הטייסים לבצע משימות שעד היום הם ביצעו ביום בתנאי תאורה של לילה. כשמדברים על היתרונות של הסופה, מדברים גם על מערכת התחקור המשוכללת שלו, שמקליטה כל שלב בטיסה בתמונה באיכות DVD. וכך נראה ים המלח ממעוף הסופה ביום, ובתמונה תלת-ממדית בלילה. אתה מרגיש פשוט מלא ביטחון, אתה מרגיש שכל מה שבמטוסים הקודמים שטסת עליהם רצית שיהיה לך, פשוט במטוס הזה באו ואמרו, בבקשה, עכשיו רק תעשה את המשימה שלך הכי טוב. הוא בא עם המחלים. וגם משימה מורכבת של תדלוק אווירי בלילה הופכת לעניין של מה בכך כשמדובר בסופה. אין להם הרבה לדלק. לכו ברור. למרות שמדובר במטוס אמריקני, יש בו הרבה מהכחול לבן. המטוס הזה בכללו מעורבות 50 חברות ישראליות, החל ממחשבי המטוס, התצוגה העילית, חלק מנושאי החימוש, הטילים. והמטוס הזה הוא בעיקר מהיר, ב4.5 דקות הוא חוצה את מדינת ישראל, ב7.5 שעות הוא מגיע לארצות הברית. ניתן לטוס איתו לטווחים רחוקים, וניתן גם להמריא ולתקוף איתו בית של מבוקש. בסוף, המטוס הוא כחומר ביד היוצר. אנחנו צריכים רגע לראות מה אנחנו רוצים, ואפשר לעשות כל משימה.